טוב, אז בפעם שעברה ראינו את הפרקים בירמיהו שעוסקים ברצח גדליה בן אחיקם, שמנו את ליבנו לכך שהפרקים הללו ממש מייבאים, עושים כמעט העתק הדבק ממלחמת האחים הראשונה. מהאחים שמכרו את יוסף, תודה רבה, רוב תהיה. זה אותו בור, אותם 10 אנשים. זה אותו מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו של ישמעאל בן נתניה. וגם הוספנו לטעון שכשאנחנו, ברוך הבא, שאנחנו... גם התמימות של הקורבן, נכון, של גדליה מול יוסף, אפשר להגיד. את החי אנוכי מבקש, כן, והוא, והם מבקשים אותו בדיוק לדבר. אנחנו, תכף, אנחנו כרגע בירמיהו פרק מ', ירמיהו פרק מ', וראינו גם את ה... שאלנו את עצמנו, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, על מה זה מדבר, על איזה בנים זה מדבר, העלינו כל מיני אפשרויות. אחת האפשרויות המעניינות זה, ברוך הבא רבי חיים, אחת האפשרויות המעניינות זה, מה שמופיע כאן בפרק, שארית הפלטה, אני מזכיר לכולנו, שארית הפלטה. אלה שניצלו מידיו של ישמעאל בן נתניה, אחרי שהוא רצח את גדליה בן אחיקם, ואת 10 הפקידים אשר היו איתו, ועוד את 80 האיש, עולי הרגל, שעלו, כמו שציינו, היה זה מנהג כנראה לעלות לרגל, לציין את החורבן, שעלו משכם ושילה, אותה שארית פלטה בהנהגת יוחנן בן קרח, ניצלת ממנו, והם הולכים לבית לחם, ושם בבית לחם, אני מוסיף על קבר רחל, תוספת שלי, אבל אני מניח שזה היה שם. הם באים אל ירמיהו ומבקשים ממנו שייתן להם כיוון, ייתן להם לאן ללכת. אני מעלה כאן עוד אפשרות. אולי, בדיוק, בסיטואציה הזאת, ירמיהו בעצמו מתנבא את פרק למד א', קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. על איזה בנים היא מבכה? על אותה שארית הפלטה. האלה שנשארו כאן אחרונים לשרוד, שעכשיו הם עוד שנייה, הם לא נשאר מהם דבר. עליהם רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו, כי אם החלק הזה, אם הקבוצה הקטנה הזאת, גם היא גולה מארץ ישראל, לא נשאר דבר בארץ. וזה קורה בבית לחם, 10 ימים שירמיהו לוקח כדי לקבל תשובה. 10 ימים של תפילה על קבר רחל, אולי על זה נאמר, על זה מאוד מאוד מסתדר. כל פנים, אנחנו בפרק, פרק מ"א יותר נכון, נכון, לכאן הגענו, אפילו למ"ב. הגענו לפרק מ"ב, בירמיהו. ויגשו כל שרי החיילים, ויוחנן בן קרח, וייזניה בן הושעיה, וכל העם מקטון ועד גדול, ואמרו אל ירמיהו הנביא, תיפול לתחינתנו לפניך, והתפלל בעדנו לאדוני אלוהיך בעד כל השארית הזאת, כי נשארנו מעט מהרבה, כאשר עיניך רואות אותן. ויגד לנו אדוני אלוהיך את הדרך אשר נלך בה ואת הדבר אשר נעשה. ויאמר עליהם ירמיהו הנביא, שמעתי, הנני מתפלל אל אדוני אלוהיכם כדבריכם, והיה כל הדבר אשר יענה אדוני אתכם, אגיד לכם, לא ימנע מכם דבר. והם אמרו אל ירמיהו, יהיה אדוני באנו לעד אמת ונאמן, אם לא ככל הדבר אשר ישלחך אדוני אלוהיך אלינו כן נעשה, אם טוב ואם רע, בכל אדוני אלוהינו אשר אנחנו שולחים אותך אליו, נשמע למען אשר ייטב לנו, כי נשמע בכל אדוני אלוהינו. גם הפסוקים האלה מהדהדים לכם, אני מקווה, פסוקים מהתורה, נכון? למען ייטב לך, כי תעשה הישר והטוב בעיני השם. פסוקים מפורשים, הם כאילו התחייבות גמורה שהם ישמעו בקולו של ירמיהו בהקשר הזה. עכשיו, אני רוצה רק לשים, לפני שמוטי מתחיל לשאול אותי את השאלות הקבועות, אני רק רוצה לשים פה את ההבדל. אנחנו נמצאים כאן אחרי שכל מה שירמיהו אמר קרה, אחרי שהיית היה חורבן, הייתה גלות, הייתה עוד גלות, גם גלות יהויכין, וגם גלות יהויקים, וגם גלות צדקיהו, הכל קרה מול העיניים, מול הפרצוף הכל קרה. הם פנו אל ירמיהו ולא הוא פנה אליהם. אנחנו נמצאים כאן במצב שסוף סוף, אחרי המון המון שנים, ירמיהו נמצא במצב כביכול בעליונות על העם. לא שהוא חיפש את זה, אבל אם לאורך כל הדרך ירמיהו היה זה שמרדף בגלל דעותיו וגם כמעט נהרג, עכשיו הוא נושא סרטיפיקט מעת מלך בבל שהוא יש לו כניסה חופשית לעם שהוא רוצה.
הוא יכול ללכת לבבל אם הוא רוצה, הוא יכול להישאר בארץ ישראל אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, ולא הוא, כרגע לא הוא כביכול צריך אותם, אלא הם צריכים אותו. הם באו אליו ולא הוא בא אליהם. כן, הוא לא אמר להם, כה אמר השם, הם באו אליו. הם התחייבו כלפיו. וכאן, בנקודה הזאת, באמת הכל מתהפך. זה לא הופך את זה לקל, לא פשוט, אבל באמת הכל מתהפך. כי ירמיהו, שהיה נביא הפורענות במשך הרבה מאוד שנים, וזה שהורה לכולם שצריך לרדת לבבל ולהיכנע לבבל, הוא פתאום עכשיו נושא נבואה הפוכה, שתוכנה להלן. ואם יקט עשרת ימים, וידבר אדוני לירמיהו, ויקרא אל יוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר איתו, ולכל העם למקטון ועד גדול, ויאמר עליהם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחתם אותי אליו, להפיל תחינתכם לפניו. גם משמע, למה זה עשרה ימים? למה אתה צריך עשרה ימים? אם זה דבר השם נבואה, זה... לא, אין לי את הבדח נבואות, כאילו איך זה עובד, אבל זה נראה צריך... זה אמור לקחת טיפה יותר מהר. עשרה ימים משמע שהם מבקשים מירמיהו לא רק שיגיד להם מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות, אלא גם שיתפלל בעבורם. כלומר שאם יש נגזרה, שיבטר אותה. אני מזכיר לכולנו שזה מה שצדקיהו ביקש מירמיהו שיעשה כשהגיע מלך בבל לעשות את המצור, שיתפלל, שמלך בבל ילך כמו שישעיהו התפלל בזמן חזקיהו, וירמיהו אז סרב. אבל כאן ירמיהו נאתר. אני לא רק אומר לכם מה עתיד להיות, אני קודם כל אתפלל בעבורכם. אבקש עבורכם רחמים, למרות שחטאתם חטאה גדולה, לא הם ספציפית, אבל העם בכללו היושב בארץ ישראל חטא חטאה גדולה, ועברו על לא תרצח, ורצחו את גדליה, וגם עברו על השבועה שוב פעם למלך בבל. אני אתפלל עליכם, והוא עשה את זה. עשרה ימים על קבר רחל, ירמיהו זועק בתחינה, אולי, כמו שהזכרנו, אומר גם את נבואת רחל, מה יהיה על שארית הפלטה? איך יכול להיות שלא יהיו בארץ ישראל 10 יהודים? הדבר הזה יש לו משמעויות קריטיות לכל רצף הקיום. אפשר בעצם להגיד שאם בית שני יחרב או לא יחרב, זה ממש תלוי כרגע ברגעים הללו. כי אם יש רצף קיום יהודי בארץ ישראל בתוך ה-70 שנה הללו, יש לאן לחזור. יש לה לחזור, וגם יש מי שסופר, ויש מי שמונה את השנים, את השמיטין, את היובלות. הרי החורבן קשור לשמיטה וליובל, עוד נראה את זה בעזרת השם או השיעור, השיעור הבא. אבל אם אין מי שיספור, אז להתחיל את הכל מאפס. להתחיל את הכל מאפס, זה סיפור אחר לחלוטין. אז ירמיהו 10 ימים מתפלל, והנה יש תשובה. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחתם אותי אליו להפיל תחינתכם לפניו, אם שוב תשבו בארץ הזאת. ובניתי אתכם ולא ארוס, ונטעתי אתכם ולא אתוש, כי ניחמתי אל הרע אשר עשיתי לכם. אל תראו מפני מלך בבל, אשר אתם יראים מפניו, אל תראו ממנו נאום אדוני, כי איתכם אני, להושיע אתכם ולהציל אתכם מידו. ואתן לכם רחמים ורחם אתכם, והשיב אתכם אל אדמתכם. כן? זה החלק החיובי. ויש כאן גם התייחסות, זה לא שיש כאן איזו נבואה טוטלית. ברוך אתה, אדוני, שכל מיני. תשבו כאן וזהו. הוא מתייחס לפחד, הוא אומר, אני מבין שאתם מפחדים, בצדק אתם מפחדים, אל תפחדו. ונתן לכם רחמים וריחם אתכם. דרך אגב, גם הפסוק הזה לקוח מאיפשהו, מאיפה הוא לקוח? הפסוק הזה לקוח זה ציטוט של פסוק שהתורה אומרת בספר דברים, מה יקרה לאותם אנשים שילכו ויעשו את הדין שכתוב בתורה בעיר הנידחת, שצריך להרוג אותה, כמו של המלאק, מנער ועד זקן, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ואת כל שללה לשרוף בתוך רחוב העיר, זה אכזריות נוראה. התורה מבטיחה שאותם אנשים שיהיו עסוקים בזה, ונתן לך רחמים וריחמך. השייכות של הפסוק הזה לכאן, זה האכזריות האדירה שהייתה כאן ברצח של ישמעאל בן נתניה. שמלך בבל מלמעלה, הוא לא בדיוק יודע להבדיל. ישמעאל, הוא מבין שהיהודים הורגים אחד את השני, באכזריות, ואם הוא לא יגיע להתערב, אז מה יהיה כאן? אומר הכתוב, דווקא לא, דווקא לא. דווקא מלך בבל ירחם עליכם. הקדוש ברוך הוא ניחם עליכם לרעה. מעכשיו הדין מתהפך, הכיוון מתהפך. מעכשיו הכיוון הוא להצמיח את השתיל הרך שממנו עתידה לצמוח הגאולה בעוד פחות מ-70 שנה. ואם אומרים אתם, לא נשב בארץ הזאת ולבלתי שמוע בכל אדוני אלוהיכם, למור לא כי ארץ מצרים נבוא, אשר לא נראה מלחמה וכל שופר לא נשמע ודלחם לא נראה ושם נשב, ועתה לכן שימו דבר אדוני שארית יהודה, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אם אתם שומתם סימון פניכם לבוא מצרים ובאתם לגור שם, והייתה החרב אשר אתם יראים ממנה שם תשיג אתכם בארץ מצרים, והרעב אשר אתם דואגים ממנו שם ידבק אחריכם מצרים ושם תמותו. והיו כל האנשים אשר שמו את פניהם לבוא מצרים לגור שם ימותו בחרב, ברעב ובדבר, ולא יהיה להם שריד ופליט מפני הרע אשר אני מביא עליכם.
כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כאשר ניתח אפי וחמתי על יושבי ירושלים, כן תיתח חמתי עליכם בבואכם מצרים, והייתם לעלה ולשמה ולקללה ולחרפה, ולא תראו את המקום הזה. דיבר אדוני עליכם שארית יהודה, אל תבואו מצרים, ידוע תדעו כי העידותי בכם היום. כי התעתם בנפשותיכם, כי אתם שלחתם אותי אל אדוני אלוהיכם למור, יתפלל בעדנו אל אדוני אלוהינו, וככל אשר יאמר אדוני אלוהינו כנגד לנו ועשינו, ואגיד לכם היום ולא שמעתם בקול אדוני אלוהיכם ולכל אשר שלחני אליכם, ואתה ידוע תדעו כי בחרב ברעב ודבר תמותו, במקום אשר חפצתם לבוא לגור שם. זה ברור שירמיהו מבין שזה הכיוון שלהם, לכן הוא מעריך מאוד בצד השלילי, ואומר את הצד החיובי יחסית בקיצור. על מה זה יושב? על מה יושב הרצון שלהם לברוח מצרים? מה יושב שם? הרי יש להם הבטחה מפורשת מהנביא. זה רמוז כאן בפסוק אחד. אם הם בוחרים להישאר בארץ ישראל, יש כאן בחירה להישאר על הגלגל המאוד מאוד מטלטל או מאתגר של ההיסטוריה של עם ישראל. ויש איזה מין רצון כזה פנימי אצלהם, ואולי לא רק אצלהם, ואולי גם אצלנו, והרצון הזה, אנחנו מיד גם נראה איך הוא בא לידי ביטוי היום, לרדת מכל הסיפור הזה. עזוב אותנו, עזוב אותנו מכל הבלגן הזה, עזוב אותנו מגלות, מגאולה, מקיבוץ גלויות. לא רוצים, עזוב, תן לנו לשבת במקום שהחדשות זה פעם בשבוע, מה? כן, פעם בשבוע, שוויץ כזה. החדשות זה האם הפרה נתנה עוד איזה סנטימטר חלב או לא. באמת, מעניין אותי מי שהיה פעם בשוויץ, מה החדשות שם, אבל... חדשות מישראל. חדשות מישראל, כן, כאילו, כן. גם באוסטרליה, רק, יש שעה חדשות, חצי שעה לישראל והפלסטינים. כן, זה היה. כן, דבר איתי על האבורג'ינים, דבר איתי, מצאו איזה קריש חדש בחוף, ככה, דברים מן הסוג הזה, אל תעיץ בי, פעם בשבוע להתעדכן אם קרה איזה משהו בבורסה, משהו כזה. תן לנו לרדת מגלגל ההיסטוריה המטלטל הזה. גם האפשרות להישאר כאן לא מבטיחה איזה שקט. היא אומרת, שמור, מעכשיו זה יהיה כיוון של עלייה. אבל עדיין זה בתוך ה... הרם ישראל בבבל. יש שם גם אליטה שפנתה בתים ואחת שרמים, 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 ואחת שרמים. למה האנשים שבא להם פה לא אומרים כמו יש לבבל? אז אני מזכיר לנו. הרי צדקיהו קראת ברית עם מצרים, זוכר? הוא קראת ברית עם מצרים. מצרים זה... והיא לא הצליחה. עכשיו, האנשים האלו, כן, בבל הגיע והביסה את מצרים מקרקמיש ועד לכאן. עכשיו, האנשים האלו, הם בעצם מרדו במלך בבל. אתה מציע להם ללכת אל הפה של האריה, כן? אחרי שהם מרדו במלך בבל, אתה אומר להם, זה מה שמפחיד אותם. הם אומרים, בוא נברח מכאן. מלך בבל לא ישקיע עכשיו צבא בשביל לרדוף אחרי קומץ יהודים שברחו מצרים. יוותר לנו. ובמצרים נמצא מקלט מדיני. זה מה שהם מבקשים, מקלט מדיני במצרים. הם לא מעלים על דעתם את האפשרות ללכת לבבל, לפה של האריה, כי מלך בבל, הם ראו מה הוא עשה לצדקיהו שמרד בו לפניהם, והם עכשיו מפחדים מהדבר הזה. אבל, אז זה כאילו, זה התבונה המדינית כביכול בדבר הזה. אני אומר, זה יושב על יותר מתבונה מדינית, זה יושב על הפסוק הזה, לא כי מצרים, ארץ מצרים נבוא, אשר לא נראה מלחמה, וכל שופר לא נשמע, וללחם לא נראה, ושם נשב. זה המקום הנורמלי. זה המקום הנורמטיבי, היא גם כמולדת נתפסת בהרבה מובנים, וגם כאיזה מין מקום של כיסופים של זכרנו את הזה שאכלנו חינם. כלומר, זה מקום שהוא יחסית מוגן כלכלית בגלל הנילוס. כרגע הוא גם די בטוח צבאית, כלומר, הם לא אימפריה ששולטת את כל המרחב, אבל זה ברור שמלך בבל לא הולך לכבוש את מצרים בקרוב. זה מקום שבו אין כל שופר, כל שופר זה כל של התכנסות, של מלחמה, של אספות להרי המבצר. לא רוצים. תארו לעצמכם, דמיינו לעצמכם את היהודי, ניצול השואה. שעבר את השואה, את ימי השואה, או את היהודי שעבר את שנות הזעם הסובייטיות, והוא עומד בפתח בית הנתיבות או בפתח הנמל האוניות, ויש לו אונייה אחת מפליגה לארצות הברית, אונייה שנייה מפליגה לארץ ישראל. לאן הוא הולך? לאן הוא הולך? ארץ ישראל, ודאי, גאולה, קיבוץ גלויות, קדימה, דיבר השם לטובה. מלחמה כל 10 שנים בממוצע, ביצות, מלחם זה, אתגרים. או, יש מכסה בארצות הברית,
העולם החדש, נלך לשם, אף אחד לא צריך לדעת שאני יהודי, אף אחד לא צריך בכלל לזה, הרי שם הדת מופרדת ממדינה, אני יכול שם לגדול, לפרוח וכו' וכו'. רוב היהודים בחרו, go west, רוב היהודים בחרו לשם. פעמיים, גם בקום המדינה וגם ב... כשנפלה החומה הסובייטית. גם בתחילת, בתוך המאה ה-19? נכון. נכון. רוב היהודים בחרו, ואז לא הייתה נגיד מדינה. לא, אבל היה... כן, נכון, נכון, אבל רוב היהודים, כשהייתה מדינה, בחרו ללכת לארצות הברית, חלק מהם תוך כדי טשטוש גמור של היהדות שלהם, חלק אפילו הגיעו לכאן וחזרו. מי שמכיר את הסיפור על האחים ביאלסקי, קראו להם, הגדוד של ביאלסקי, נכון, מכירים? כן. טוביה הגיע לארץ ישראל, נלחם פה, כן, לא, לא, נלחם, נלחם, ואפילו לנפצע, משהו כזה, ואז ירד. בסוף הם כולם גמרו שם, הם כולם שם. הקימו שם איזה חברת הובלות או משהו כזה. אז עוד שנייה ירמי. אז הדבר הזה הוא... בארצות הברית, כן. הדבר הזה הוא... הפסוק הזה הופך את זה לטיפה יותר מוסבר, כן? עכשיו, כמו שאומר כאן ירמיהו, מי שיבחר את הבחירה הזאת, כביכול, יד השם תשיג אותו גם שם, אנחנו גם מכירים את המשך הסיפור. יד ההתבוללות פוגעת בהם, הזהות היהודית הולכת ונמחקת וכן על זה הדרך, אבל כאן זה עוד חמור מזה, רק אני בא לומר, בואו לא נהפוך את זה לזה התלבטות קלה, זה התלבטות קשה מאוד מאוד מאוד, וירמיהו מגיע כאן עם תשובה מפתיעה, הם היו בטוחים שהוא יגיד להם, תרדו מצרימה ואני, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם רחמים וירחם עליכם ותהיה, כשהם יחזרו מבבל אתם תחזרו למצרים, לא! תשארו כאן, אתם תקוות כל הסיפור, אני מזכיר לנו שגם מי שנשאר פה זה לא האידיאולוגים, אלה, זה דלת העם, זה אנשים פשוטים, ועליהם הכל בנוי, הם כאילו הבסיס של כל המגדל הגדול הזה. ולכן ירמיהו ממש מאיים עליהם, אתם חייבים להישאר כאן, עליכם הכל בנוי. ולכן דלת העם גם עלו על האוניות לישראל. נכון. ואחרי זה נהיה הדבר שאנשים שלא הצליחו בחינוך, ילדיהם הגיעו לברלין. נכון. זה... פרק מ"ג. ויהי ככלות ירמיהו לדבר אל כל העם את כל דברי אדוני אלוהים אשר שלחו אדוני אלוהים עליהם את כל הדברים האלה. ויאמר עזריה בן הושעיה ויוחנן בן קרח, שני המנהיגים שהובילו את הקבוצה הזאת ופנו לירמיהו. וכל האנשים הזדים אומרים אל ירמיהו, שקר אתה מדבר. לא שלחך אדוני אלוהינו לאמור לו תבואו מצרים לגור שם. רבותיי, זאת ירידה שלא הייתה כמוה עד עכשיו בספר ירמיהו. בחיים לא אמרו לירמיהו, שקר אתה דובר. מה? לא אמרו לו? לא. מה היה כל הזמן שצלחנו אותו בכלב? אמרו שהוא מחליש, אמרו שהוא מדבר דברים לא זה, אבל מה, אולי תמצא, אני... מה, אולי ב... לא, בחנינה בן עזור אולי. זה לא כתוב, זה... אבל... אבל עכשיו אני מזכיר, שקר אתה דובר להגיד לירמיהו אחרי שכל מה שהוא אמר, הכל נפל, הכל היה, התברר כאחד לאחד כנכון. לא שלחך אדוני אלוהינו לאמור לו, תבוא מצרים לגור שם, כי ברוך בנריה מסית אותך בנו, למענתת אותנו ביד הכסדים, להמית אותנו ולהגיד אותנו בבל. מה הם מאשימים אותו כאן, בשפה פשוטה? אתה סוכן כפול של הבבלים, אתה עובד אצלהם, אתה בעצם רוצה לגרום לנו, להסגיר את עצמנו, אותנו לבבלים כדי שהם יארגו אותנו. ברוך בן נריה, שהוא גם כן סוכן כפול כמוך, מסית אותך, הוא הרי ברוך בן נריה כבר ירד בבלה, הוא כבר נמצא שם, אז אתה, הוא התלמיד שלך, והוא שומר איתך על קשר, מעביר לך מסרים, ואתה סוכן בבלי כפול. ככה אומרת שירית הפלטה לירמיהו. אני אומר, החורבן הזה של, של בית ראשון, אנחנו נמצא אותו עד שמריו, עד תום, כי הוא באמת, בסופו של דבר, האפשרות הכי גרועה קרתה. ולא שמע יוחנן בן קרח וכל שרי החיילים וכל העם וכל אדוני לשבת בארץ יהודה. ויקח, לוקחים את כולם והולכים ליבוא ארץ מצרים, כי לא שמעו בקול אדוני ויבואו עד תחפנחס. עכשיו, אני רוצה עוד להגיד, מיד יבואו כאן נבואות פורענות חמורות מאוד על האנשים האלו שירדו מצרים, אבל אני רוצה להגיד לכם עוד תוצאה אחת שקרתה בגלל הדבר הזה. מכיוון שהירידה מצרימה הייתה, נעשתה מתוך זדון, אין שום לימוד זכות עליה. אין שום לימוד זכות על הירידה הזאת מצרימה, אחרי שהכל קרה וכו'. אז האפשרות היחידה להצדיק מהלך כזה,
זה לבחור בחירה מחודשת, כלומר, לעוות את כל תמונת המצב, ממש להפוך את הכל. זה אומר לבחור מחדש בעבודה זרה לכתחילה. ולכן, אותם היורדים מצרימה, זה לא רק שהם נמלטים על נפשותם, איזו הימלטות מדינית כזאת, אלא הם אומרים, אנחנו לכתחילה הולכים על זה. בעצם הם נותנים פרשנות אחרת לכל המציאות. הפרשנות היא כדלכלל. מכיוון שהפסקנו לעבוד עבודה זרה, באו עלינו כל הצרות, ונאלצנו לגלות ולהסיד למלך בבל, כעת התיקון שלנו יהיה לחזור לעבוד עבודה זרה במצרים. זה הסיום של כל הסיפור. תראו, אני טיפה נדלג, כן, אבל נגיד בפרק ממדלד, פסוק י' א', אחרי שכאן נגיד פסוק לדבר, יש כאן נבואת פורענות לכל מי שהגיע מצרימה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אגיע אליכם, אתם תספגו רעה גדולה מאוד. תראו מה הם עונים לירמיהו. בפרק ממדלת פסוק לדבר, ויענו את ירמיהו כל האנשים היודעים כי מקטרות נשיהם לאלוהים אחרים, זה כבר נבואה במצרים, הוא יורד איתם מצרימה ומדבר איתם שם. וכל הנשים העומדות קהל גדול וכל העם היושבים בארץ מצרים בפטרוס למור. הדבר אשר דיברת אלינו בשם אדוני, שתפסיקו לעבוד עבודה זרה במצרים ותחזרו לארץ ישראל, איננו שומעים אליך. כי אסון נעשה את כל הדבר אשר יצא מפינו לקטר למלאכת השמיים ועשך לנסחים כאשר עשינו אנחנו ואבותינו, מלאכנו ושרינו, בערי יהודה ובחוצות ירושלים, ונסבע לחם ונהיה טובים ורעה לא ראינו. כשכל עוד עבדנו עבודה זרה, מאות בשנים הכל היה טוב, מרגע שהתחלנו להיות דוסים, נהיה לנו רע. כן? ומן אז חדלנו לקטר למלאכת השמיים, והסך לנסחים, חסרנו כל ובחרב וברעב תמנו, וכי אנחנו מקטרים למלאכת השמיים ולהסך לנסחים, המבלעדי אנשינו עשינו לכוונים להעציבה, והסך לנסחים. מה זאת אומרת? נכון, אז נכון. טוב, בזמנו נתנו לדבר הזה איזשהו מענה, כן, שהתגובה היא תמיד יותר מאוחרת. כן, זה לא פרשנות הזויה, זה ברור, אבל אומר להם ירמיהו, מה זה? ויאמר ירמיהו אל כל העם, על הגברים ועל הנשים ועל כל העם, העונים אותו דבר לאמור, הלא את הכיתר, הלא את הכיתר אשר כתרתם, בערי יהודה ובפוצות ירושלים, אתם ואבותיכם, מלככם ושריכם ועם הארץ, אותם זכר אדוני ותעלה על ליבו, ולא יוכל אדוני עוד לשאת מפני רוע מעל אליכם, מפני התועבות אשר עשיתם. כאילו, נכון שהעריכו לכם אף, העריכו, עד שנגמר, אז מה אתם אומרים? כל עוד זה לא, עובדה שברגע שהפסקנו, הפסקתם מאוחר מדי, הפסקתם, זה היה מעט מדי ומאוחר מדי. ולא יוכל אדוני עוד לשאת מפני רוע מעל אליכם, מפני התועבות אשר עשיתם, ותהי ארצכם לחורבה ולשמה ולקללה, מעין יושב כי היום הזה, מפני אשר כיתרתם ואשר חטאתם לאדוני ולא שמעתם בקול אדוני ובתורתו ובחוקותיו ולא הלכתם, על כן קראת אתכם הרעה הזאת כיום. והנביא כאן ממשיך, ירמיהו, אולי נקרא את הפסוקים האלה ואז ננסה לראות איך הם קשורים גם קצת אל ימינו. ויאמר ירמיהו אל כל העם ואל כל אנשים, שמעו דבר אדוני כל יהודה אשר בארץ מצרים. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לאמור. זה נבואה במצרים, אני מזכיר לכם. אתם ונשיכם, ותדברנה בפיכם ובידכם מילאתם לאמור, אסון נעשה את נדרנו אשר נדרנו לקטר למלאכת השמיים ולהסך לנסחים. הקם תקימנה את נדרכם ועשות תעשנה את נדרכם. לכן שמעו דבר אדוני כל יהודה יושבים בארץ מצרים, הנני נשבעתי בשמי הגדול, אמר אדוני, אם יהיה עוד שמי נקרא בפי כל איש יהודה, אומר חי אדוני אלוהים בכל ארץ מצרים, הנני שוקד עליהם לרעה ולא לטובה, ותם כל איש יהודה אשר בארץ מצרים בחרב ובערב עד כלותם, ופליטי חרב ישובון מן ארץ מצרים ארץ יהודה מתי מספר, וידעו כל שארית יהודה הבאים לארץ מצרים לגור שם, דבר מי יקום ממני ומהם, וזאת לכם האות נאום אדוני, כי פוקד אני עליכם במקום הזה למען תדעו, כי קום יקום ודברי עליכם לרעה. כה אמר אדוני, הנני נותן את פרעה חפרה מלך מצרים ביד אויבה ויד מבקשי נפשו, כאשר נתתי את צדקיהו מלך יהודה ביד נבוכדרצר מלך בבל אויבו ומבקש נפשו. כן. הרב, איך הם יכולים ככה לבוא להגיד את זה לירמיה? הם רואים איזשהו שקר או דבר, הם רואים את כל מה שקרה, כל הנבואות, לא הגיעו בארץ ישראל, קרו, זה, ואז הם הולכים, ואז בדיוק, לא ביקשו ישראל לעבוד, לעבוד עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם הרעיות. אז, נכון, אז אני חושב שמה שיושב בפנים זה מה שזה, זה מין עייפות ורצון לרדת מהגלגל ההיסטורי, ואז אתה רואה שאת ההיסטוריה, אתה יכול... גם היום, כן? איך לא רואים אבירי השמאל שההסכמים האלה מביאים עלינו אוטובוסים מתפוצצים?
איך לא רואים הימין שרק בגלל שעצרנו באמצע ולא הלכנו עד הסוף, אז יש לנו אוטובוסים מתפוצצים. ואתה רואה שכל דבר אפשר לראות אותו בהפוך על הפוך. אני רוצה לציין, השיעור הזה, אנחנו מקיים אותו השבוע הזה, שבסופו מתקיים חג, חודש חשוון, זה חודש לכאורה בלי חגים, יש חג בחודש חשוון, חג הסיגד. סיגד. מהו חג הסיגד? של אחינו יוצא אתיופיה. יוצא, כן. החג הזה הוא בעצם חג באתיופיה היו גורים בחבל ארץ גדול מאוד, נגיד גונדר או משהו כזה, מפוזרים בכפרים. ובמשך הזמן, במשך השנה, יש להם גם סכסוכים בין אנשים, כדרכו של עולם, ויש גם הפירוד עושה, אלה בכפר פה, אלה בכפר שם. בחג הסיגד היו כולם עולים, מתכנסים סביב הר אחד מאוד גבוה, עולים אל ההר הזה, הקייסים, חכמי הדת, היו עושים שלום בין משפחות מסוכסכות, והעלייה להר הייתה בעצם מלווה בכמיהה ובשבועה מחודשת לירושלים. זה החג הזה. שבועה מחודשת לירושלים. יש גם את השיר הידוע שהלחין שלמה גרוניך, כן? שהוא, איך? לא, זה שיר שהוא חיבר את המילים, אבל יש שיר שהוא שיר אתיופי ממש, שהוא מקביל מאוד לשיר של ביאליק. ביאליק כתב, שלום רב שובך ציפור הנחמדת מארצות החום אל חלוני במלעיל. והם שרים חסידה. איך זאת אומרת חסידה? כן, אבל באתיופית, סימלה סימלה, ירושלים דנה. כלומר, כן, חסידה חסידה, אדומת מקור. חיים מגיסס. איך, איך, איך? חיים מגיסס כתב את זה. כן. זה התוכנית שלו. נכון. אז... חיים מגיסס. אבל המשפט הוא משפט אתיופי ידוע, כלומר, חיים מדיסיס, אתה אומר, כן. חסידה, חסידה, הם רואים את החסידות עוברות, נודדות, מאפריקה לאירופה, דרך ארץ ישראל, בדרך הן עוברות מעל ירושלים, אז הן מבקשות מהחסידה שתמסור דש לירושלים, ירושלים, דן, האם ירושלים, האם ירושלים אותנו תזכור, בדרך אל האור, בדרך אל הזה, בדרך תעצור, חסידה אדומת מקור, ותמסור דש לירושלים, בהלוך ובחזור, אז ממש משני הקצוות, ביאליק מאירופה, ויהודי אתיופיה מאפריקה מדברים עם הציפורים שעוברות מעל ירושלים. זה חג הסיגד. ששואל את עצמך, איך הגיעו יהודים לאתיופיה? איך הגיעו? הרי זה לא מסתדר עם שום דבר. איך הגיעו יהודים הרי אם גלינו לבבל, איך הגיעו יהודים לצרפת וספרד? איך הגיעו יהודים? אז יש לזה תשובה. יש סיפור, ארבעת השבועים, מכירים? ארבעת השבועים, היו ארבעה מחכמי ישראל הגדולים ביותר שנלקחו בשבי, ופדו אותם כל מיני קהילות קטנות, קהילות יהודיות קטנות, פדו אותם באיטליה, רבנו חושיאל, אבא של רבנו חננאל, ובמרוקו איזה קהילה, בכל אגן הים התיכון, ואז מכיוון שהגיעו שם תלמידי חכמים גדולים, החלו להיווצר שם מרכזי תורה, בבבל, כל מוסד הגאונות מתחיל להירקב ולקרוס פנימה, ואז מתחילה איזושהי נדידה של המסות מבבל, הם מתחילים לעבור ולנדוד לכיוון צפון אסיה, טורקיה, ואז בואכה אירופה. אז אנחנו יכולים להבין. אבל איך הגיעו יהודים לאתיופיה? זה נורא נורא רחוק. התשובה היא שהגיעו יהודים, וכששואלים את אחינו יוצאי אתיופיה, למה הם משייכים את עצמם, הדעה המקובלת על מי שלא מספיק אולי מכיר, זה שיהודי אתיופיה הם עשרת השבטים שבט דן. אבל יהודי אתיופיה עצמם לא אומרים את זה. תשאלו אותם, הם אומרים, אנחנו משבט יהודה. וגם הסמל שלהם זה אריה. הם משבט יהודה. אז איך הגיעו יהודים לאתיופיה, וגם זאת גלות, כשאתה מסתכל בפרספקטיבה על הגלות של עם ישראל, אז אתה אומר, וואו, זו גלות נורא נורא קשה. נכון שהיו להם תקופות יותר טובות או פחות טובות, אבל בניתוק, אם מה שנותן לנו כוח בזהות היהודית שלנו, זאת העובדה שאנחנו מבינים, שכל יהודי, לא משנה איפה נמצא, הוא מבין שהוא חלק מהעם, והוא מסיים את התורה יחד עם כולם, ודף יום יחד עם כולם, ויש התכתבויות בין חכמי התורה ממקום למקום, והרמב״ם שולח מספרד או ממצרים, שולח איגרת לתימן, לעודד אותם. מה? מה? זה דווקא... אין בעיה. מארץ ישראל היו כאלה שגלו דרומה, אבל זה ודאי גלות בית שני. היו כאלה שגם ברחו דרומה בגלות תימן. אבל כאן זאת גלות שהיא גם מנותקת. כלומר, היא תקועה בבית ראשון, אין להם תורה שבעל פה, אין להם משנה, הם כאילו תקועים. איך? למה זו גם קלות כל כך חמורה מבחינת הדין? וגם למה הם אחרונים לחזור? כולם כאילו חוזרים, קיבוץ גלויות, זה תהליך של 150 שנה, אחרונים להגיע, זה יהודי אתיופיה.
וגם כשהם מגיעים, אז גם פה לא נגמרה שעת האיסורים. כלומר, כל יהודי שהגיע, הבאנו שלום עליכם, ויהודי אתיופיה שמגיעים, רגע, יהודים, לא יהודים, גיור לחומרה, לא גיור לחומרה. אני זוכר בתור ילד, הייתי ילד שהגיע מבצע משה. אז היה את הסיפור עם הגיור לחומרה, גרתי מול ביתי, היה מוסד עלייה של פעם, כפר הנוער עמית, הגיעו בבת אחת, הגיעו שם מלא נערים מאתיופיה, ועשו להם כל מיני פעילויות וכל דברים כאלה, ובקיץ עשו קחת לנו בריחה, הם לא הסכימו ללכת לבריחה. חשבו שמטבילים אותם בלי שהם, כאילו, עובדים עליהם. לא, אף אחד לא נכנס לבריחה, יש שם אחד מנהיג, אף אחד לא נכנס, מטבילים אותנו, אנחנו יהודים. ככה אז אתה אומר, גם שם זה לא נגמר. גם כשמגיעים לארץ, אז אם אנחנו מחפשים, אני לא אומר את זה בתור דבר מוחלט, אבל אם אנחנו מחפשים בתנ"ך קבוצת יהודים שאחרונה לגלות, והגלות שלה היא גם גלות קשה בגלל כל מה שקורה כאן, והיא גולה מצרימה, וממצרים, סודן ואתיופיה, זה מאוד מאוד קרוב, זה הסיטואציה שלנו. ולכן בעצם מה שהנביא כאן אומר, זאת תהיה הגלות הקשה ביותר, הארוכה ביותר, הם יהיו האחרונים לחזור, כן? לא. הוא אומר, אני פוקד עליכם. הוא אומר, לא ייזכר. הוא לא אומר שהם ימותו, אלא שוקד עליכם לרעה, ותמו כל איש יהודה אשר בארץ מצרים. כלומר, אתם לא תישארו כאן. אתם תצטרכו, אתם שסומכים על מצרים, אבל מבחינתם זה היה, זהו, אנחנו הגענו למלוכה ולנחלה. כאן נפרה, נרבה, נרקים מרכזים קהילתיים. תשכחו מזה, זה לא יהיה. במצרים לא יהיה פה אף אחד. אתם תצטרכו לברוח מכאן, ולאן לברוח? לארץ ישראל כבר לא יעלה על דעתכם לברוח, כי איבדתם את הזכות קיום שלכם שם. תצטרכו לברוח רק דרומה. ודרומה זה... אתה מדבר על תקופה הרבה הרבה יותר מאוחרת. זה כבר... זה הבית השני. כן. לא היה שם שום מקום קהילה יהודית. בגלל שהיו אז קשרים, אם אתה זוכר, בסיפור עם שמעון בן שטח, היה שם חוניו שברח לשם והקים שם בית... תראה, מצרים זה גם המקום הכי זמין, הכי קרוב לברוח לשם. אבל זה כבר תקופה הרבה הרבה יותר מאוחרת, ואחרי זה גם אלכסנדריה, ואחרי זה גם הרמב״ם מגיע לשם, וכו' וכו'. אבל כן. כן. ואמרת שהם גם לפי מסעות שהם משבט יהודה. נכון. עכשיו, אני מכיר את השבטי ישראל, שהם לפי ההיסטוריה שלנו היום, בני מנשה. כל החזרה שלהם, מה אחרי יהודה? שבטי מנשה... שבטי מנשה, אני לא נכנס לסוגיה, זו סוגיה מרתקת בפני עצמה. אתה רואה עד היום שזה לא תנועה, זה לא קהל. אלא זה בודדים, מלקטים אותם, מי שעוסק בזה, הרב אביחיל, הוא עולה, הוא חפש, ומעלה אותם אחד לאחד. כאן אנחנו מדברים על קהל, קהל שלם אתיופים, גלות שלמה שממתינה לעלות לירושלים. אתם יודעים, יש סיפורים מדהימים על זה, כשהם הגיעו לארץ וסיפרו להם שבית המקדש נחרב, הם התחילו לבכות. הם פרצו בבכי, הם מבחינתם בית המקדש, יש להם כל מיני מנהגים, רק בשביל לדעת, באתיופיה, מה היה נחשב שחיטת טריפה? אתם יודעים מה שחיטת טריפה? מה מטריף את הבהמה? המנהג שלהם היה שם לשחוט את הבהמה עם הפנים לכיוון ירושלים. שחט את הבהמה עם הפנים לא לכיוון ירושלים, היא טרפה, לא אוכלים אותה. הכמיהה שלהם לירושלים היא בלתי נתפסת. עד היום יש להם, לא בסיגד, אלא בסיגד הם הולכים לארון הנציב. זה כאילו, צופים להר הבית. יש להם גם את כ"ח באייר, שזה היום של אלה שמתו בדרך. מה אתה אומר? פה אנחנו רואים שאם הם טוענים שהם ירדו אחרי חורבן בית המקדש. כן. לא יודע, אולי הגיע להם משמעה שבית שני נבנה, לא יודע. אבל... בסוג הזה, מה? בארץ מצרים. כלומר, מי שישאר בארץ מצרים ימות בחרב, ברעב, אלא אם כן הוא יברח. לאן יברח? אני מעלה את זה בתור אפשרות. זאת נראית לאפשרות היחידה להסביר איך הגיעו יהודים לאתיופיה. צריך לתת את הדעת על הדבר הזה. מה? אתה זכאים את הנכסה. מה זה? כן, יכול להיות. סתם שאלתי את הילדים בבית, איך הגיעו בני אדם לאוסטרליה, לא יהודים, בני אדם. איך הגיעו בני אדם לאוסטרליה? איך הם הגיעו לשם, או לאמריקה? הרי כשהגיע לשם, קולומבוס הגיע לאמריקה, הוא מצא שם בני אדם, אינדיאנים. כן, היה היפרדות היבשות, בימי פלג, בימי מפלגה הארץ, הרי יש, זה הכל פאזל אחד, והם עשרו. אז הם נשארו שם, אז גם זה צריך לתת עליו. אבל כאן, איך הגיעו יהודים? כל מקום שהגיעו יהודים, יש סיבה איך הם הגיעו אליו. יש סיבה, איך הגיעו יהודים לפולין, איך הגיעו יהודים לספרד, יש איזושהי השתלשלות. נדמה לי שאחד המיזמים הגדולים
של הקרן למורשת הכותל המערבי, עובדים על זה עכשיו, ככה אמרנו פעם סולי, אתה תיכנס לאיזה מקום, לאיזה אולם, תבחר את הגלות שלך, לדוגמה מרוקו, אתה נכנס למרוקו, חדר מרוקו, ושם מראים לך מי גלות בית שני, מראים לך כאילו, כמו את אבותיך, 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 איך הם הגיעו עד למרוקו, כלומר הם ברחו מכאן, כל... כן, כן, אסמה, יש אסמה כזה בחושן משפט, שלכן, ככה אסמה אומר, אסמה שואל, למה קהילות שום, שפירה ורמזה ומגנצה סבלו כל כך ונחרבו, זאת אומרת, בגלל שהם לא רצו לעלות לארץ ישראל, הם אמרו, שבו אתם בירושלים של ארץ ישראל, ונשב אנו בירושלים של חוץ לארץ. ואז קראו. כן, כן. אבל, כן, נכון, אבל, הם היו מחוברים, יהודי אתיופיה לא מחוברים, נותקו לגמרי, והם יהודים, נפסק שהם יהודים. יצא לי להיות בניחום אבלים אצל הרב עובדיה, בדיוק כשהגיעו לשם רבני העדה האתיופית, שבאו לנחם, וגם הוא הרי פסק שהם יהודים, בעקבות הפסק שלו המדינה בכלל התחילה את המבצע. זה היה ככה מעמד מאוד, מאוד מיוחד ומרגש. טוב, בעצם, באקט הזה סיימנו את הלימוד הרציף בספר מלכים, ונשאר לנו לסכם. הסיכום שם צריך לכלול שני ממדים. קודם כל לראות איך התנ"ך בעצמו מסכם את החורבן. שני סיכומים שונים, אחד בירמיהו מלכים, זה ממש אותם פסוקים, והשני בדברי הימים. והסיכום השני זה לתת איזשהם אילו הערות על אחרי הכל על ההבדל בין תקופתנו לבין תקופת הנביא ירמיהו, שזה קשור לדיונים שדיינו כאן בשיעור קודם. אז לגבי הסיכום של התנ"ך עצמו, נשאיר את זה לשיעור הבא. בשיעור הבא אנחנו בעצם נראה אחר הדברים האלו, אחרי שזהו, זה המצב. המצב הוא רוב עם ישראל בבבל, מיעוט קטן ברח למצרים והולך לעוף לאתיופיה ולא נשמע ממנו. ארץ ישראל שוממה לחלוטין. יש כאן קוטים, גרי עריות. הארץ שוממה. תארו לעצמכם את הרמב"ן, עוד שנייה, אירמי, נתך בסוף כמה שאלות, את הרמב"ן שעולה לכאן בתקופה הרבה יותר מאוחרת, ומדווח שהארץ פשוט שוממה. הוא מגיע לירושלים שני צבעים, שאנחנו היום נתקעים בפקקים בדרך לירושלים, ולפני שבוע היה איזה פקק שהווייז נתן 12 שעות בזה שלו. ורותנים ונאנחים, אז... כן, בדיוק. אז אנחנו צריכים לזכור, מה מדובר? היה פה, לא היה פה 2,000 שנים פקקים בדרך לירושלים. לא שייך בכלל, זה... הכמויות של היהודים, זה להתהלך בתוך הגאולה. אז בארץ ישראל היא שוממה, 70 שנה אין פה כלום, כלום אין פה. יש לדבר הזה השלכות דרמטיות בכלל על כל רצף הגאולה. אבל אני בכל אופן רוצה לומר דבר אחד, להציף את השאלה במלוא עוצמתה, בסדר? שאלה שבעצם עלתה פה כמה פעמים, תייחס אליה בכמה אמירות. הנה ראינו שעומד נביא ומזהיר פעם אחרי פעם שמדינת ישראל יכולה להיחרב אם לא נעשה כך וכך וכך וכך. ובסוף ראינו גם שמדינת ישראל של אותם ימים, יחד עם בית המקדש, נחרבה. המסקנה המתבקשת, המקבילה, היא שגם בימינו, כן, מדינת ישראל, אם לא תדע לדון דין יתום ואלמנה, להציל השוק מיד עושקו וכו' וכו', עלול להיות לה אותו גורל שהיה לה מדינת ישראל הקודמת וכו'. בסדר? זאת שיטה. כנגד השיטה הזאת יש, נתחיל את זה אולי מסיפור ידוע, אני חושב לכולם, וממנו נצא. כשהתקרבו הגרמנים בהנהגת פילד מרשל רומל, ומנצחים בקרב הגדול בטוברוק, ודוהרים דרך שועל המדבר, רומל דוהר דרך מדבריות אפריקה לכיוון ארץ ישראל, וזה עניין של לכולם ברור שזה הולך להגיע, כי גרמניה רק מנצחת, אז באים לרב הרצוג, וכבר ידוע לכם, היישוב היהודי מתחיל להתארגן פה, וכבר מכינים ביצורים בכרמל, והרצוג... מה? מצד השתיים, כן. והרצוג אומר, חורבן שלישי לא יהיה.
באיזה מין ודאות. אומר, אנחנו מכירים חורבן ראשון, מכירים חורבן שני, אין שום מסורת, אין שום מקור על אפשרות של חורבן שלישי. מניין הוא לקח את זה? אתה יודע, אז קודם כל, באמת זה נכון. כלומר, זה נכון, אני לא יודע אם זה נכון, כי אמרו את זה בזמנו, המון המון רבנים בהונגריה ובפולין, שם כן קרה, בפולין. גלות, סליחה, גלות, גלות שלישית, לא חורבן, גלות. אנחנו עומדים פה היום, אנחנו עומדים פה כאותה דעת. אגב, מה זאת אומרת להגיד בהונגריה לא תהיה גלות שלישית שאתה בגלות? לא, הוא אמר, לא יקרה השמדה ולא יהיה שום דבר. בארץ ישראל, הוא אמר. לא, אני יודע, אני הונגר. בסדר, נו, זה... אומר, אומר... אם היה להפך. אומר... אני אומר, זאת נקודת מוצא, זאת נקודת מוצא, אפשר להתווכח איתה, זאת נקודת מוצא, אפשר לשאול על הרב הרצוג, מנין הוא יודע. אבל באמת שאתה מסתכל על המקורות, אתה אומר, אין שום מקור לגלות שלישית, כלומר שאחרי קיבוץ גלויות של הממלכה הרביעית, מה? איזה? כן, אני מדבר, אני מדבר על מקורות מפורטים שמתארים את המתארים שעוסקים בפסוקים האלה כמו בברית בין הבתרים וכולי, שמתארים את הממלכות ואת הגלויות שתהיינה. אז גם פסוקים מפורשים במגילת איכה, תם עוונך בת ציון לא יוסיף להגלותך, כן, פקד עוונך בת אדום גילה על כל חטאותייך, שאחרי גלות אדום לא תהיה עוד גלות. אבל זה לא רק בגלל היעדר המקורות, אלא זה גם בגלל, אני חושב, בגלל אופי הגאולה, מכיוון שה הקיבוץ גלויות שאנחנו נמצאים בתוכו, המהלך הגאולה שאנחנו נמצאים בתוכו, הוא מקורו הוא לא מהלך גאולה בכירי. כלומר, עם ישראל, מכוח מעשיו, הצדיקים, מכוח מנהיגות תורנית מופלאה שבאה, כמו משה רבנו וכולי, וגילתה לעם, נתנו לתורה וכולי, והובילה אותו. זה לא הסיפור בכלל, אלא מה שאומרים, לא רק הרב קוק, אלא עוד הרבה לפניו, הגאון מווילנה והרוחיים הקודש וכו', זה גאולה שהיא בסוד בעיתה. כלומר, יגיע זמן בין עושים רצונו של מקום, לא עושים רצונו של מקום, עושים תשובה, לא עושים תשובה, יגיע זמן שבו הקדוש ברוך הוא גואל את עמו. זאת גאולה מאוד כואבת, דרך אגב. כלומר, זה לא שוואלה, איזה יופי, לא תהיה עוד גלות. שילמנו במזומן את מחיר הגאולה הזאת בשואה, שילמנו במזומן את מחיר הגאולה הזאת בכל הפרעות. אם היינו כאלה צדיקים, כנראה שהיינו נגלים עוד הרבה לפני, ואולי היינו חוסכים לעצמנו כמה מיליוני הרוגים. אבל מכיוון שזה סוד גאולה, שהוא מגיע הזמן שבו על פי התוכנית ההיסטורית, הקדוש ברוך הוא גואל את עמו, וזה לא תלוי במעשה בני אדם. אפשר לעזור לזה, אפשר לזרז את זה, אפשר להיות שותפים בזה, אבל עצם התהליך לא תלוי במעשה בני אדם, הוא לא התחיל מבני אדם, אלא הוא התחיל מהקדוש ברוך הוא, ממפלאות ממדעים. ממילא אין גם יכולת לבני אדם גם לעכב את זה, או לבטל את זה, לעכב כן, אבל לבטל אין אפשרות. מה שאין כן, מה שאנחנו מדברים עליו בתנ"ך, שכאן מדובר על תקופה, ועל זה הרב קוק מאוד מאוד מעריך באיגרת תקנה, על ההבדל בין סגולה לבין בחירה. התנ"ך הוא תקופת הבחירה. הכל מונח, יש נביא, אומרים לך מה רצון השם יתברך, ואתה אמור לבחור. ממילא להיעדר הבחירה, ישנה משמעות דרמטית. אבל מעולם, מעולם לא היה מצב, נגיד, שרוב עם ישראל הוא לא שומר תורה ומצוות, ובכל אופן הוא ניגל. כלומר, זה ברור שכל תהליך הגאולה שלנו הוא בכלל בסדר אחר, אי אפשר לבטל אותו, אי אפשר להפסיק אותו, אפשר לעכב אותו, אפשר לגרום יותר איסורים בדרך, אבל התהליך הזה הוא בלתי הפיך. בימי שיבת ציון, עם ישראל שב כי הגיע, לא? בימי שיבת ציון? כל עוד יש נבואה, אז זה הרי לא, זה לא תהליך שהוא מתחלף בבת אחת, אלא יש דמדומים ותקופות מעבר. בתקופת שיבת ציון, מצד אחד, יש קץ קבוע של 70 שנה, שזה לא בחירה. מצד שני, יש נביאים. והנביאים אומרים, אם תעשו ככה, יהיה ככה. אם תעלו כחומה, אז יהיה ככה. אם לא תעלו כחומה, אז יהיה ככה. ויש נביאים שאומרים, מה רצון השם יתברך? אנחנו שתהליך... לא. לא. כן, אבל... לא, אבל נגיד בתוך הזמנים שאתה מדבר, יש כמה וכמה זמנים. יש זמן מוקדם, זמן מאוחר, אפשר לעכב את זה עוד טיפה. נכון, יש גם זמן קצוב, אבל התהליך עצמו הוא מלווה בהרבה מאוד בחירה של עם ישראל, כי יש את הכלים לבחור. כאן, בתהליך שלנו, כך אומר הרב קוק, היסוד של הבחירה הוא קטן מאוד, היסוד של הסגולה הוא, בעצם יסוד הבחירה הוא אחד, האם אתה מצטרף לתהליך או לא. אבל לגבי עצם התהליך, הוא לא תלוי בכם, אלא הוא
בחימה שפוחה, בזרוע נטויה למלוך עליכם, התהליך הזה נע קדימה, ולכן הוא גם מאוד מעניין, לא מבדיל כל כך בין דתיים, כל הפרמטרים, הכל משתנה. יש כאילו פרמטר אחד שהוא, עם ישראל חוזר לארצו. מי שמצטרף הוא על הרכבת, מי שלא מצטרף, אז הוא מוצא את עצמו, מתגלגל בכל מיני מקומות אחרים. ולכן בהקשר הזה, ודאי שצריך לקחת את הנבואה שנצריכה לדורות, ואנחנו רוצים שהתהליך הזה יהיה הרבה יותר מהיר, ופחות כואב, ויותר, ולהזדהות איתו, ולהיות חלק ממנו כדי להרגיש שכל מי שפעל עם אלי יבוא ויטול שכרו. אבל האם עצם התהליך תלוי בבחירת, האם עצם התהליך כמו בירמיהו תלוי? כך למדנו מגדולי רבותינו, מהגאון מווילנה, מהרב קוק, מהרב חיים הקדוש, מהרב קשר, הרב מנחם מדל קשר בתקופה הגדולה וכו', שיש מושג כזה שנקרא גאולה, קץ המגולה, שהוא לא תלוי במעשים שלנו עצם היותו, אלא רק הזירוז שלו כן או לא. עכשיו, שאלות, בכבוד, כן. יש כאן בפרק תנות, אני מפורש, אין בחירה. אנחנו רוצים להחזיר את המון לירושלים. שתהיה תקופה כזאת, נכון? נכון. אני אומר, זה לא כדאי להשתמש בתור הסרת אחריות. טוב, זה בעיה שלו, הוא כבר הסתדר. לא, בוא נעזור לו, בוא נפעל עם אל. ירמי, שאלתך. אני אגיד דבר קטן, אני מגיע לפקין וזכיתי לראות את משפחת זית שם בבית כנסת. מה אני צריך לחשוב עכשיו? זינתי, לא זית, זינתי. זינת, סליחה. זינתי. כן, הנה, רצף יהודי. נכון, הם מה, הם מבית שני כאן, מבית ראשון, מבית שני. הם מדברים, יכול להיות שקם להם איזה משיח. בעזרת השם, בשבוע הבא נראה את סיכומי התנ״ך בעצמו לתקופת החורבן, שני סיכומים שונים, שני סיכומים נפרדים, מדגישים דברים שונים, אחד במלאכים, אחד בדברי הימים, חזקו ואמצו.